אנחנו מדליקים את הנרות. מדליקים את הנרות. מתי זמן הדלקת נרות? פרצה מחלוקת גדולה בין רבי יוסף קארו להגאון מילונה. איך עושים להלכה למעשה? זה מחלוקת ראשונים, אבל להלכה. אותם שהולכים בשיטת הגרא, אומרים שהזמן מתחיל עם שקיעת החמה. וזה טוב מאוד בבתי כנסיות. אנחנו תמיד מברכים, זה הזמן. אנחנו בדרך כלל מברכים אחרי מנחה, אז כבר זה מתחיל להיות שקיעת החמה, ויכולים לברך. ואילו רבי יוסף קארו, המרן הקדוש אומר, לא, הזמן שלו מתחיל מצאת הכוכבים, זה הזמן. ולכן צריך לחכות אחרי ששקעה החמה כ-3 רבעי מיל, בערך תלוי כמה זה מיל, אבל ממוצע בסביבות רבע שעה, ורק אחר כך להדליק את הנרות. עכשיו, את הנרות של נר חנוכה אפשר לעשות בכל דבר, לאו דווקא בשמן זית, אבל מצווה מן המובחר להדליק בשמן זית. הרמב״ם כנראה לא הביא את המצווה הזאת, כולם שואלים למה. הוא מפרש שמצווה מן המובחר בשמן זית זה נאמר על שבת, לא על אפילו שזה בסוגיה של חנוכה, אבל על שבת זה נאמר. לכן כל השמנים קשרים לחנוכה, וכל השמנים האלה, ושמן זית מצווה מן המובחר, זה רק לגבי שבת. לא הביא, כולם שואלים, למה הרמב״ם לא הביא? ולמה באמת מצווה מן המובחר בשמן? שבו נעשה הנס, יותר להבדיל את הנס. כולם שואלים שאלה יפה, שבאמת, מה היה בעיה להדליק את הנרות האלה? אין שום בעיה. הגוי לא מתאמה. מה הם עשו? הכניסו עכברים בתוך השמן? לא, נגעו בהם. והיה מונע בחותמו של כהן גדול, והתוספות שואלים, אבל אולי הסיט אותם, אולי הוזיז אותו. אז מה אתה יודע שאתה יכול, וזב שמסיט, זה נהיה תמה. אומרים התוספות שהיה במקום שלא הזיז אותם. זאת אומרת, בעצם השמנים לא היו תמאים לפי דין תורה. כיוון שלפי דין תורה, שמן מתמה אך ורק אם יהודי נוגע בו. כשגוי, כמו חמור, חמור מתמה, אכבר חי מטמא? לא. אכבר חי, מטמא לא תהיה כמו הפרסים שחושבים שאכבר מטמא. אכבר לא מטמא, במותם. דווקא אם הוא מת, החולד והאכבר והצב לבינו והענקה והכוח והלטה, במותם יטמא. אם הם מתו, אבל אם הם חיים, הוא לא מטמא, נכון? אז בעצם הגוי, אותו דבר. הגוי לא מטמא, אין דין טומאה בגוי. אבל יש גזרה שהיו בזמן בית שני שגזרו על הגוי שהתאמרו, למה שהיו עושים משקף זכור. והגמרא אומרת שהם גזרו על הגויים שיהיה להם דין של באנשי שמי בהלל, כדי שהילדים היהודים לא יתחברו לגויים. היה הבדל גדול, יהודי לא ידע בכלל ממושג של משקף זכור. לא היה בעם ישראל דווקא. לכן כתוב, מותר לשני רווקים לישון ערומים אפילו. מותר להם לישון. לא חושדים ביהודי שהוא יעשה דברים מתועבים כאלה. עם ישראל קדוש. הגויים היו ידועים שעושים תועבות כאלה. עד היום אחד אמר לי שמצאו באיזה מקום באשקלון, שבאו שם הרומאים, שמצאו מקום שהיה הולכים לעשות עבירות. ומצאו מקום שהיו הולכים לזכרים. תמאים. בעם ישראל לא היה דבר כזה. לא היה. יש, אומרים, היה אחד בשם ליאונרדו דה וינצ'י. הוא עשה ציור, וצייר שישו, ימח שמו, יושב ליד איזה בחורה צעירה. כולם אמרו, זה אמא שלו, זה לא אמא שלו, הוא אומר. כולם עמדו, מה הוא רומז לנו? אז ליאונרדו רומז להם שהיה לו אישה לממזר הזה. היה לו, למה? תלמיד ישיבה היה. לא היו נותנים לבחורים להישאר רווקים. אז הוא אומר, זה שיושבת לידו בציור שלו המפורסם, הוא רמז, יש לכם, תראה את הציור המפורסם, זה ציור מפורסם מאוד. אם יהיה לכם את הציור, הייתי הוא עשירים. שווה, אני חושב, מיליונים של דולרים, מיליונים. ליאונרדו דה וינצ'י שהיה מאיטליה. יש לו רמזים, הוא אומר, בתמונה הזאת, תראו, לא תמונה של אישה מבוגרת, תמונה של אישה צעירה, זאת הייתה אשתו. הוא ידע, ליאונרדו, שהיהודים היו מתחתנים כולם, לכן לא יכול להיות שלא הייתה לו אישה, הייתה לו אישה. אלא מה, שהיהודים לא ידעו מעשה משכב זכור, לא היה מושג כזה של מעשים כאלה. הגויים היו שטופים בזה. מה עשו חכמים כדי להרחיק את היהודים מהגוי?
עשו אותו, תמי את הגוי, תמי זיווה, כל הגויים זווין. עם ישראל שמר מאוד על התומעה ותארה. מסופר בגמרא שפעם אחד דקר את חברו בבית המקדש, כהנים, לא להיות עצבן. היה כהן אחד לקח סכין והרג אותו, למה הוא הלך לקחת לעשות את הכחלים, לקחת את הכחלים לעשות תרומת הדשן. אז הוא קפץ והכניס לו סכין. בא אבא של הילד, הכהן, ואמר, תוציאו את הילד שלי שלא יתאמה את בית המקדש. הבן שלך מפרפר, צועק, זה ככה, ברגעים האחרונים שלו, פרפרפר. ומה אומר האבא? לא יתאמה את הבית. ועם ישראל היה תומעה משהו נורא. שהיית אומר לגוי שהוא זווין, אף יהודי לא נתן לילד של שהוא יתקרב לגויים. אם היה הגוי עומד ב-100 מטר, היה מרחיק את הבן שלו. זה היה התומעה שלהם, הבנתם? זה תומעה דה רבנן. זה לא תומעה דה אורייטה, אלא תומעה מדה רבנן. גוי לא מתאמה, נגע ביין, נגע בשמן, נו, אז מה הבעיה? אלא אנחנו אומרים, הרומאים או היוונים האלה היו מכניסים עכברים מתים בתוך השמן, זה לא מסתבר על הדעת. אלא נגעו בזה. בכל זאת, לא רצו להקריב, לכן עשה להם הנס. הנס, וזה הגמרא מקשה, עכשיו יבוא טוב קושת הגמרא ואיך הנציבנו. איפה כתוב את הגמרא הזאת? בשתי מקומות. סוכה. סוכה, ואופה השני, שבת. על מה זה נאמר? מה הקושה של הגמרא? נראות חנוכה. כן. למה הגמרא לא שואלת נטילת ידיים ואיך הנציבנו? כשעושים ברכת, אנחנו עושים עירובין, ואיך הנציבנו? לא אומרים עירובים, עירובי חצרות, מברכים, עירובי שעושים בשביל השבת ויום טוב, זה הכל מדי רבנן. ואיך הנציבנו? נטילת ידיים מדי רבנן, הלל מדי רבנן, למה גם? איך הנציבנו שגם לקרוא את ההלל? איפה יש מצווה? איפה מצווה לנטילת ידיים? למה לא שאלו? למה שאלו את זה דווקא בנרות חנוכה? לפי מה שאמרתי, תנו לי אתם את התשובה. למה דווקא בנרות חנוכה? נו? שיסתפק באמת. בגלל שראו ששם נעשה הנס. יש לנו הוכחה שהשם הסכים איתנו, זו השאלה. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא הסכים איתנו, שבאמת לא היו צריכים לשמן. השמן שנגעו בו הגויים זה לא טמא. אלא מה? מצד שרבנם פסלו את השמנים שלהם. ככה התוספות אומרים, שבגלל זווין אולי הוזיז אותו, תראו את התוספות, אומר שאולי הוזיז אותו, מצאו במקום שלא הוזיז אותו. תקרא את התוספות בשבת, מצאו שמן אחד. זאת אומרת, התומעה הייתה תומעת זווין, שזה דרבנן, גוי לא מתאמה, הבנתם? גוי לא מתאמה. וגזרו עליהם תומעת זווין, למה גזרו? שלא התקרבו בני ישראל אליהם. אז הגברה עכשיו רואה שמהשמיים הסכימו איתנו, עכשיו יכולים לומר ואיך הנציבן. זה הגמרא מקשה על נרות חנוכה דווקא. לא על הלל, אולי השם לא הסכים, לא, השם הסכים איתנו. אז איפה ראינו את זה? אומרת הגמרא שכתוב בתורה, לא תעשו ימין לשמאל. צריכים גם לדעת דבר אחד, שאת הנס הזה של חנוכה, זה היה נס לא של כוח, זה היה נס של רוחניות. הם לא רצו להרוג אותנו. אני שמעתי פעם דבר נפלא משם הרבי מלובביץ', מאוד יפה. הוא אומר, מה הם רצו לעשות לנו בחנוכה? להוציא את הדת, נכון? מה עשו היהודים? נלחמו בחץ וקשת, נכון? מה רצה לעשות המן? להרוג אותם. מה הם עשו היהודים? התפללו. למה כל פעם, למה זה הלך הפוך? למה לא בשעה שרצו להרוג אותנו, אנחנו למלחמה? בשעה שרצו לאבד אותנו את התורה, נרבות בישיבות, אבל קרה הפוך. בשעה שרצו לאבד אותנו, מבחינה רוחנית, מה הם עשו? מלחמה. מלחמה. בשעה שרצו לגוף, את הגוף שלנו, מה עשו? תפילה. תפילה וצומות, נכון? למה לא עשו את זה בדיוק הפוך? שמעתי דבר נפלא ממנו, משם הרבי מלובביץ', עליו השלום, איש קדוש וטהור, אמר שתמיד מה שהגויים מקנאים בנו, זה סימן שאנחנו חזקים. ומה שהגויים הם לא מקנאים בנו זה שאנחנו חלשים. אומר, מה קנאו ביהודים? שהיה להם ישיבות, היה להם תורה בבית שני, היה גדולי תורה. לכן רצו להעביר אותם מהדת, לא למוד את ביניהם. לצערנו, הרבה הלכו אותם. אחד הכהן הגדול, יסון, הארור הזה, הרשע, בן רשע, לא בן רשע, אביו היה צדיק. הוא הלך ונהיה עם היוונים.
היה הסכים לעשות את כל מה שהם ביקשו ממנו, עד שקם מתתיהו. אבל במה הם קינאו הגויים? בעם ישראל ברוחניות שלו. ויהודי צריך להיות חזק גם בקופניות, לכן הלכו ולחמו, ובזה אנחנו חלשים. ואילו בהמן, מה הם קינאו בנו? בגוף, באמריקה מקנים ביהודים, למה מקנים? שמעתם מה שהם אמרו? שמעתם את זה? מה שהיא אמרה האישה הזאת, שהלכו להם מפה היהודים, מה הם באים לפה, שמעתם או לא? לא שמעת? תפתח. אומרים שהרב דוד שופט אמר, זה בעיר שלו, היה בית הכנסת שלו עכשיו היה, ולפני זה הרגו יהודים, שני יהודים היו בני צעירים, בני 40, רצחו אותם על לא עוול בכפם. מה אמרו הגויים שם? שהלכו מפה היהודים, היה לנו טוב שבאו היהודים מקנאים ברכוש של היהודים. פה באמריקה לא אכפת להם שהיהודים מתפללים או לא מתפללים. זאת אומרת שאנחנו באמת בכסף חזקים. מה אנחנו חלשים? בתורה. מה צריך לעשות? להרבות בישיבות. כך הוא אמר הרבי, זה דבר מאוד יפה, שתמיד הסימן, מה שהגויים מקנאים בנו, זה אנחנו. עכשיו אנחנו עומדים לפני ימי החנוכה, צריכים לדעת איך להילחם. ולא לוותר על היסודות. על היסוד לא מוותרים. לא למול, לא מוותרים. לא ללמוד תורה, לא מוותרים. יהודי צריך לדעת איפה לוותר ואיפה לא לוותר. יש דברים שאפשר להשתוות איתם, אבל יסודות התורה, אם רוצים לא ללמד תורה חש ושלום, אנחנו עבודים. אם אתה הולך להתפלל ואומר לך, טוב, תדלק קצת פה שאנשים יתפללו, יתפללו מה ילכו לעבודה, לא. אבל אם אומרים לך, תוותר שלא יהיה בית ספר יהודי, אל תוותרו. צריכים להילחם עד הסוף. למה? זה אנחנו עבודים. אז אם באים ואומרים, אין דבר, לא צריך שהילד ילך לבית ספר יהודי, שילך אצל הגויים, יבוא חצי שעה בשבוע, ילמד קצת בסנדי סקול. צריך להילחם בזה. להגיד חס ושלום, זה ככה נהיה עבודים. אבל אם באמצע התפילה אנשים רוצים למהר, תוציא להם קטע אחת, זה לא נורא, אתה מבין? צריכים לדעת איפה לוותר, איפה לא לוותר. לכן על יסודות התורה אסור לנו לוותר. תמיד עלינו להילחם, תמיד עלינו להשגיח שיסודות התורה יתקיימו, גם בקהילה שלנו. עכשיו ברוך השם עשינו תקנה שלא לקרב אדם שלוקח גויה. לא לקרב אותו, לא לבוא לוותר. הוא בחור טוב, הוא לקח גויה טובה, ידיעתה דתיה. החלטנו שלא לוקחים לשם נישואים. טוב, אם גויה התגיירה לא לשם נישואים, נקבל אותה. אבל גויה שהתגיירה לשם נישואים, לא מקבלים אותה. צריכים להילחם על זה. להילחם על זה ולעמוד חזק שנצליח בדבר הזה. ולא לעמוד בוויתורים. למה שעכשיו התחילו כמה אנשים לבוא לוותר. בא אליי מישהו ואומר, אתה יודע, פלוני אלמונית, היא הייתה קצת, היא רצתה להיות יהודיה, וזה, לא לוותר על זה, על היסודות, לא לוותר. ואני בטוח, בעזרת השם, שהקהילה שלנו, אתם עכשיו בקרוב תהיו רבנים, תקבלו גם סמיר, אתה ממשיך או לא? לא ממשיך. כסף, כסף, איזה כסף, תהיה עשיר מהתורה גם, אל תדאג. ראית פעם מישהו שהפסיד שלמד תורה? לא הפסיד, ברוך השם, שהשם ייתן לאחיך, שילמד, שיהיה עושר וכבוד בימינה, אורך ימים, תגיד, אורך ימים בימינה ובשמאלה, שניהם יהיו. תמשיכו ללמוד בעזרת השם, תמשיכו, לא תפסידו, גם כסף לא תפסידו. תראה, בוא תראה כאן בישיבה, כל ראשי הישיבות כולם בני 90 נפטרו. הרב קץ 90, הרב סלובייצ'יק 90 וכמה. כל הרבנים שהיו כאן בישיבה, עכשיו שהשם יברך אותם, הרב טנדלר בן 94, 95, הוא מלמד צעיר. למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, בכבוד.